אוקיי, מיוזיקל. האתגר שאנחנו רוצים לענות לו זה שמורה צריך לעבור תוכן, צריך שהוא ייקלט במינימום סבל ושיעמום מצד התלמידים, דרך המטלות השונות, שיעורי בית, מבחן, כל ידוע. הקושי זה שאין לו לא שפה משותפת עם התלמידים ולא תוכן, אם הוא למשל רוצה ללמד אותם זכויות אזרח ומעניין אותם עכשיו מוזיקה, פייסבוק, הרבה דברים אחרים, תלמידים יש להם את אותה בעיה, והפתרון שאנחנו מציעים נקרא בשם מיוזיקל, אולי לשוק הבינלאומי נקרא לו מיוזיקול, ואז בעצם אני קיבלתי עכשיו, אני מתן הקטן, קיבלתי עכשיו ללמוד זכויות בסיס באזרחות, לא כל כך מעניין אותי, אני אישית לא אהבתי אזרחות מרים, אז הדג נחש לזוז, אני מתה על זה, לקחתי מתוך הפול שלי במיוזיקל את השיר שאני אוהבת, התוכנה מיד הביאה לי את המילים, את הטקסט שבחרתי של זכויות אדם שאני צריכה לקחת, מתאימה לי אותו לתוך השיר, אני יכולה טיפה לשנות, ליצור את השיר שלי, אני הולכת בעצם ומקליטה את עצמי על הפלייבק של השיר של הדג נחש שאני מקבלת מהמערכת, ואוטומטית יש לי גם ייצוג ויזואלי של כל המילים החשובות שדרכם אני לומדת, אם אני רוצה קצת יותר יצירתית, אני עולה לטיימליין שלי שהוא מקביל למילים ואני יכולה מגוגל או מכל סורס אחר לזרוק לי את האימג'ים שאני רוצה של זכויות האדם, של מחאה חברתית, של מה שבא לי ובעצם ככה אני מתן הקטן יצרתי לי עכשיו אחלה קליפ, אני רוצה כמובן לשתף אותו עם כל החבר'ה, לשתף אותו בכל דרך שאני רוצה, גם עשיתי את השיעורי בית שלי למורה כי סיגמתי את השיעור, גם חנה שאני מאוד אוהב עשתה לי לייק וגם כל החבר'ה מבסוטים ממני והתגלגלתי ועשיתי כיף. באותה נשימה אמא שלי הייתה מאוד מבסוטה כי הייתי מאוד שקט, ועכשיו שאני רוצה עוד כל מיני אפליקציות ודברים כבר יותר מסירים, שיהיה לה שקט לא 10 דקות אלא שעה, אז יש מצב שזה יהיה קל גם אם אני ילד בן 10, ואם אני ילד בן 15 אז בכלל יהיה לי קל. והשיר ש... לחירות יש בכל אדם, יצרתי לי שיר מגניב, את זה העברתי לחבר'ה, מה קרה לנו פה בתוך התהליך? אנחנו נשים אותו תכף ברקע. הערך הייחודי של מיוזיקל זה שלקחנו בעצם טכנולוגיות קיימות, אספנו אותן למקום אחד כדי לחבר אותן לערך הפדגוגי, להפוך למידה לחוויה רב-חושית, עם ערכים מוספים של יצירתיות, ביטוי עצמי בעולם שלנו, כשבעצם יש לי כאן, מבחינת כל השכבות, קל לי מאוד להפיץ את זה ויראלית, המורה לא היה לה עניין בכיתה, רצתה תהליך למידה יצירתית, קיבלה למידה של התלמידים עם ביטוי יצירה, ערכים מוספים, התלמיד כמובן גם למד החומר, גם לייק, הערכה, מקובלות חברתית, כל הכיתה יכולה לעשות תחרות, סיכום שיעור להיום ב8 בערב, הכי מדליק, נראה מי מקבל, כיף גיבוש, וההורה, ילד מרוצה, מצגת לסבתא, הפצה ויראלית הזו מאפשרת לנו מודל עסקי של פרימיום ושידור. תודה רבה. ראיתי את המודל העסקי כמובן, הזכויות היוצרים, איך אתם מסתדרים עם הלייבלים? יש לנו, ברגע שאנחנו יוצרים ההפצה הוויראלית, במודל עסקי של 10 שקלים, ואנחנו נעשים 1,500 שימושים בחברה מוגדלה. אנחנו נותן מודל שיכול לחסור את זה. רואה אותם מסכימים. אני רוצה לענות על השאלה הזאת. אני פשוט בתחום. אני מתעסק בזכויות יוצרים, אני מכיר את זה מהצד שלי, שאני אדם שיצר, ואנשים פועלים כך וכך עם היצירות שלי, ואני צריך לדאוג לזה. אני חושב שמה שיקרה פה, זה שדווקא היוצרים ירצו להיות בתוך התהליך הזה, משום שאז זה מאפשר להם לקבל תמלוגים יותר גבוהים. לוקחים היום שירים קיימים, אתה לוקח שיר, אתה שומע את מלוא השיר. אני נותן להם אפשרות לקחת שירים שהם כבר הוקלטו. אני לוקח רק את הפלייבק, אני מכניס בו תוכן לימודי. ילד שלוקח את הפלייבק שלהם, משתמש בזה, משלם עבור זה, הם רואים מזה רווח. ואז הם משתמשים בזה ליצירות לימודיות. וגם בתי הספר עצמם יכולים להזמין מראש יצירות ממלחינים מוכרים לגבי נושאים לימודיים שונים. תודה רבה.